שכונת גולדרס גרין בלונדון, שכונה יהודית. אנחנו נמצאים ברחוב גולדרס גרין, הרחוב הראשי שבו כל המסעדות כמעט כשרות, מבחר עצום, גם בשרים, גם חלביים, גם מאפים, פיצות, שווארמה, הכל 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 ניתן למצוא כאן. אנחנו עכשיו בחודש אוגוסט והמסעדות פתוחות עד השעות הקטנות, ממש עד חצות. אז מי שמגיע לכאן בקיץ יכול להיות רגוע. גולדרס גרין רוד. גולדרס גרין סטיישן. תחנה המרכזית של גולדרס גרין, תחנה מאוד גדולה. יש בה תחנה עצמה. אם אתם צריכים לקנות אויסטרים, אז מישהו שיעזור לכם ברכישה. יש כאן גם המון קווי אוטובוסים. חומוס בר. קרמלי, בייגל בייקרי, המאפה הקשר ברחוב כאן, קרוב למלון רופטקורט הוטל, מיני מרקט, סולאמס, קשר, כל המוצרים בו קשרים, כרגע שעת בוקר, עדיין לא נפתח, ויש כאן מיני מרקט, וכאן, צמוד אליו, ירוק. חנות ירקות, טוק טוק, כושר סטריט פוד, ביסטרו, גלאט כושר, פיטה, אוכל ים תיכוני כושר, ופיצה, בית קפה כושר נובלינו, גם בצד השני יש את סויו, פסטות ופיש אנד צ'יפס, מושז, כושר, פוד אנד וויין. זה המיני מרקט הגדול והמרכזי של גולדרס גרין, כושר קינגדום. וכאן יש חנות נוספת של איטליז, ופה מהצד השני שפע מהדרין, ועוד מסעדה איטלקית, שם הקשר דלי ומסעדות נוספות. אפשר לומר שאכלנו בכל המסעדות כמעט ברחוב הראשי של גולדרס גרין. המסעדות הקשרות בגולדרס גרין תמצאו גם מודרן פרסיאן צ'יקן, אירוני קצת, מסעדה פרסית. בעצמו יש גם סניף של בוץ, המון חנויות של מוצרים לבית, חד פעמים ומתנות, כמו הכל בשקל אצלנו. קנטקי פרייד צ'יקן. איזה יופי של בתים. זה המלון שלנו, הקרופט קורט הוטל, שנמצא באחת הסמטאות של הרחוב הראשי של גולדרס גרין. כאן אפשר לראות את הרחוב הראשי, מרחק של 200-300 מטר. מלון קינג סולומון בגולדרס גרין, מלון כשר נוסף שנמצא על הרחוב הראשי. סניף בית חבד ברחוב גולדרס גרין, קרוב מאוד למלון. גולדרס גרין הוטל, עוד מלון ברחוב הראשי של גולדרס גרין. אין לו ארוחת בוקר כשרה, אבל באמת באמת שלא צריך, עם כל המבחר של המסעדות והסופרמרקטים כאן ברחוב. מלון נוסף על הרחוב הראשי של גולדרס גרין, גם גסט האוס תמצאו בגולדרס גרין.
חיי הלילה של גולדרס גרין. כל המסעדות הכשרות פתוחות. אנשים מבלים. ממש עד השעות הקטנות של הלילה. מוזיקה ישראלית. וחלק מהמסעדות. בר, בית קפה, כשר. עם שירים של עומר אדם. ממש כל הלילה פתוח. גלידריה פתוחה. גם המאפייה וגם הסופר הכשר מהצד השני של הרחוב פתוחים לפחות עד 10, לדעתי אפילו עד 11. היום האחרון שלנו, אנחנו מתפנקים בבית קפה, מסעדה כשרה, ורחוב גולדרס גרין.